היום ילדים באים הביתה רוצים יחס של אבא. אין אבא ואמא. אני עובד. אני עסוק. אמא אומרת, אני בטלפון, אתה עכשיו מפריע לי. שלא תדעו, שלא תדעו. אני יום ראשון שעבר, ערב ט"ו בשבט, יצאתי משיעור באור יהודה. היו לידי רבי אברהם סבת, אבי ביקר, בן שמעיה. היו סביבי, בא לי בחור בן 14 וחצי. אני אפילו לא יודע את השם שלו. בן שמעיה עד היום, אני חושב, בוכה ונהיה חולה רק מהסיפור הזה. אביר, אני יצא לי ילד בן 14 וחצי, יצא לי. בא עם איזה שתי חברים, אמר לחברים, יכולים רגע ללכת הצידה? צריך את... בא לידי. אמר לי, הרב, אני לא רוצה שאף אחד ישמע את זה. אמרתי לו, מה הצדיק שלי? אמר לי, הרב, אתה יכול לעזור לי? אמרתי לו, מה אני יכול לעזור לך, הצדיק שלי? אמר לי, אני לא יודע מה לעשות, להישאר בבית, בוא להישאר בבית, הרב. אמרתי לו, מה קרה, מה יש בבית? אמר לי, אמא שלי לא אוהבת אותי. תראה, למה לא אוהבת אותך? אמרתי, תראה, זה לטוב אתה. לא, היא אף פעם לא אמרה לי שהיא אוהבת אותי. אמרתי לו, מה, אני לא מאמין שהיא אוהבת אותך, אוהבת אותך מהאמא, האמא אוהבת את הילדים שלה. אומר, כן, כשאתה מדבר בשורים שלך על אהבה של אמא, אני מחפש שהיא תאהב אותי, אני לא, היא לא אוהבת אותי. כל פעם אתה שומע, אמא, אמא, אני אומר, אין כמו אמא, באמת, אבל... אבל לא אמא שלי, אמא שלי לא אוהבת אותי. אתה לא, חיים שלי, בוא, אני אוהב אותך. לא, אני לא, אני... הרב, מה אני אעשה? אמרתי לו, מה, למה אתה ככה? מה יש לך? היא מרביצה לך? אומר, כן, היא מרביצה לי, אם תעצבן לי משהו, נותנת לי מכות. האחים שלי הקטנים מעצבנים אותה, נותנת לי מכות. אתה בכור? לא, אני הבכור. מסכן, בוכה. אומר לו, צדיק שלי, איך אני יכול לעזור לך? אומר, לא יודע, מה אני אעשה, הרב? אני שומע דברים קשים, אני לא אכפת לי שהיא מרביצה לי. אני, זה שהיא מרביצה לי, אני מקבל את זה שהיא מרביצה לי. אמרתי לו, אז מה אתה לא מקבל? אומר, אני לא מקבל, אני לא, קשה לי עם המילים שהיא אומרת לי. אמרתי לו, מה היא אומרת לך? הוא אומר, היא אומרת לי שחבל שנולדת. אני מקלל את היום של... ארור היום שנולדת. אני מצטערת שאתה נולדת. אומר, הרב, קשה לי לשמוע את זה. אמרתי לו, בוא חיים שלי, בוא, תן לי חיבוק, בוא, אני אוהב אותך, בוא. אומר לי, הרב, מישהו פעם יאהב אותי? אמרתי לו, בטח שאהבו אותך. אז תגיד לי, יש לך אחים? כמה אחים? אמר לי, יש שני אחים. קטנים ממך? אמר, כן. אוהבים אותי? מה, אתה יודע איך היא אוהבת אותם, אבל... חבקת אותם, נשק אותם, כל פעם מחבקת אותם ועשה לי בכוונה, כאילו אותם כן, אותך לא. פסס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 
ילד בן 14.5 אומר, אמא שלי לא אוהבת אותי, מרביצה לי. איך אני, אני לא, קשה לי. נערים, נוער, ילדי ישראל, 68% סובלים מדיכאון. 67% מהם עם הפרעות אכילה. ש-42% נוספים סובלים מחרדות. תראו עכשיו, חדשות פרסמו, שרק מתחילת השנה 1,500 ילדים התאבדו. ממה? משלוש סיבות. חרם ברשתות. שתיים, מהבושה שהפיצו להם את התכנים שהם פרסמו. שלוש, מהרגשת בדידות. ואני שואל את עצמי שאלה, איפה ההורים? הספר הזה, הרגע שקראו לי, הוא ספר מאוד מרגש. גם מלמד אותנו שצריכים לא אהב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה, וזה הספר, הספר המרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה, זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם.